Żydzi, Polacy mają wspólne historie. To trwała setki lat. I można zrozumieć historię polskiej, kultury polskiej bez żydowskiego wkładu. A nie ma historii naszej, żydowskiej, bez tej ogromnej cywilizacji diaspory żydowskiej, która niestety została zamordowana w całej wschodniej Europie. Jeżeli każdy weźmie do serca i zaciekawi się drugą kulturą i wpływu tej kultury, nawet że o tym nie wie, na jego historię, jego kulturę i nawzajem, tego oczekuje, to wtedy będzie dialog, a nie stereotypy. To jest bardzo proste. אבל אנחנו לא יכולים אנחנו עוסקים רק בשואה. אנחנו באנו למקום שבמשך 1000 שנה התרכזו שם בימי הביניים והלאה, על סף העת החדשה, התרכזו גם 2/3 מהעם היהודי. במקום הזה, שבתודעה שלנו, כאילו לפעמים בארץ, נראה שאנחנו כולנו התקבצנו, חלק ענק מהעם היהודי התכנס בפולין, כי אז אוקראינה הייתה חלק מפולין, ליטא הייתה חלק מפולין, בלרוסיה זו הייתה פולין הגדולה, והייתה גדולה באמת, פיזית, גיאוגרפית. התכנס 2/3 מהעם היהודי, למה? כי שם היה הכי אנטישמים, ושם חיכינו לשואה. כאילו, אתה יודע, בתודעה הישראלית זה נראה ככה, זה קשקוש בלבוש. אנחנו זזים בגולה לפי איפה שיותר טוב. התכנסו בפולין, כי בפולין יחסית לארצות האחרות באירופה יותר טוב. אז עכשיו צריך לדבר על זה. בשואה לא רק מתו אנשים, מתה ציוויליזציה שלמה של היהדות, על כל גווניה, לא רק האורתודוקסית, אלא גם המשכילה וגם על כל גווניה, על משורריה, והרבה יותר גדול מרבנים וחסידים ולא חסידים. זה הרבה יותר מעניין, מרתק, באמת, התנועה הציונית על גווניה. בונד, בכלל, כתנועה הכי גדולה בציבור היהודי בפולין. ואני התחלתי לטעון ישר מההתחלה, זה צריך לעשות דיאלוג, שחלק מהסיפור צריך להיות דיאלוג עם המקום הזה. אבל קרקוב, ערים אחרות, הכנסיות, האומנות, זה לא רק ברברים ואנטישמים, זה עם עם תרבות, עם גיבורים, עם היסטוריה מרתקת, מיוחדת, תפוקה, אבל מייחדת, וזה גם על זה צריך להגיד איזה מילה. כי אתה מוכר בזה. אני מדבר עכשיו כבר, אני מתערב קצת, הולך קדימה, הצד החינוכי של זה, אבל זה גם העניין של הדיאלוג. אני רוצה לעשות דיאלוג שגם אני לא עשיתי אותו.